מתים אנשים כל יום, מתים כל שעה, מתים ילדים. אורן, לי יש 60% ריאות, אל תלמד אותי מה הסכנות שלי. גם לי יש 50%. בסדר, עזוב, אל תשקר, אל תשקר. סליחה, קלטו לי שתי ניסיונות, בבקשה. יהודה, בבקשה. רק אתה סובל מהאישה. יהודה, די. פתאום הוא שכח שכולם חמודים שלו.